נמצאת כאן בקצה רחוב הכלניות, מתחיל דרך 7212, אתם רואים פה הצומת, רחוב העלייה. פעם המקום הזה היו כברות, היה מלא צמחייה, הייתה גדר. 31 ביולי, אני חושבת שבערך לפי הבדיקה שלי ב-14 כבר סילקו פה את הכל. מה שיקרה פה בחורף עם סחף האדמה, כי זה יורד שם עד למטה. מה שיקרה, יש כאן איזה עצים שמוקפים, ולכאן הגדר וכאן השלט אזור בנייה. מגיעים לכאן בבוקר מוקדם אנשים, אני ראיתי כלבים תמיד היו מגיעים, הולכים לפה לעשות את הצרכים. עכשיו זה אפילו יותר קל בשבילם לעשות את זה. לא צריך ללכת לסבך הבתה שהיה פה. אני הולכת ככה למדרכה, לא נכנסת לשטח. לא מתחילה זריחה יפיפיה. צריך להגיד להם אולי תודה שלא סלקו את הצמחייה פה. שמה תחזיק את האדמה. הנה השלט שלהם. יין אגמי הכרמל. שם התמונה להמחשה, זה באמת להמחשה. שיש שם גשר של שיבנה אולי בעוד 25 שנה. כל השטח של גבעת העמדות בקושי קיים, בית הדואר, מבחינתם הם הרסו אותו, גם מבנה לשימור. שכונת גבעת נשר. כמה עצוב, כמה עצוב שאלה אנשים שקורטים כל הזמן עצים. עכשיו, מה שיראו תושבי השכונה שגרים לצד הזה, זה מגדלים.